מה קורה אנשים? תקשיבו, קרה לי עכשיו פשלה, המיקרופון שלי לא עבד בכלל. צילמתי איזה פרק 20 דקות ופשוט לא שמעו אותי. אז נראה לי עכשיו אני אצלם לכם את הפרק, אני לא אעלה אותו. לא, אני הבאתי, אם אתם זוכרים, לקחתי פיקקס, נעלה 7 דיימונד. עכשיו היה 2, במערה לקחתי, עשיתי אינצ'נטינג, רמה 30, אפישנסי איי-וי. תראו את הכמות איירון שלי, כל רדסטון זה לא דוגמה. מצאתי פה דיימונד. תסתכל איזה פאגים יש לי, אם מישהו יודע איך מתקנים את זה, אני מאוד אשמח אם הוא יכול לעזור לי. אני לא יודע, זה כבר משהו שהרבה זמן עושה את הבעיה הזאת. לקחנו אופסידן, הכנו פורטל, אבל נראה לי פרק הבא נעשה. נלך לנדר. קצתי פה דיימונד. מה זה פה? הנה! לא מצאתי את הדיימונד, הלכתי לפה. הלכתי, מצאתי דיימונד, כמובן שסימנתי את זה עם טורצ'ים, לא שמתי לב, עברתי את זה. תכלו, סימנתי. למרות שהייתי צריך גם לסמן ככה. טוב, זה לא משנה. נוותר קצת על הטורצ'ים. לא מצאתי את הדיימונד הזה, הייתי מודאג. ומצאתי רק את הדיימונד בקודם, בנה. אוי. נו, באמת. רואים את זה מה אתם יודעים? טוב, אחי, לא, אי אפשר מספר. עשיתי לי אינצ'נטינג, כמובן אין לי סט. אני עולה בתחיל לי סט, אני אשדרג אותו רמה 1. פיקסים, אם אני מראה לכם את הכמות ש... את הכמות שחפרתי, זה לא תאמינו, הנה פורטל. פשוט חצבתי כמות, אני לא רואה, אין לי כוח להראות את זה, כמעט הסתבכתי, אני לא זכרתי את זה חזרה. יש לי גם מלא אופסידיאן שאני אקח אותם ואני אצטרך. אני אשים פורטל בנדר ואז זה ייקח אותי לאיזשהו מקום. רגע, טוב, אני לא יודע כמה זה צילמתי, אבל אני רק אפסיק, זה היה... לא, אני לא אפסיק. אני לפחות 10 דקות רוצה. סליחה אם יש טיפה רעש, אח שלי הגיע. ועוד כמות הדיימונד, 10 דיימונד, מאוד מכובד, מכובד ביותר. אוקיי, זה, חבר.
דיברתי פה על תחבות, תופעות, כל אחד אני צריך להרבות את הכפסים, לא כל כך, אבל כן, את זה כן, את זה כן, שדרוג רמה 1, עצמאית 1, טוב ביותר. אמרת אני אתחיל איתך באוטומטי. זה כבר את הקבל סטון שלי. זה הכל מהערה הזאת. יש לי כוח עכשיו לחצור, אני יותר מעליף ללכת למערה. אני מחפש רק איזה מערה, אני הולך לשם, ואז אני זוכר, יש פה איזה מערה באזור. מערה כזאת, קטנטנה, אין בכלל. של הדבר הזה טמפל, סוג של מגדר שיכול להיות שיש צ'סטים. שאני אצלם את הפרק איסוף אוכל או לא. טוב, נראה לי נגמור כאן את הפרק, נגמור, נביט מבט. אני אצא פה איזה פומפל, אם כן, עכשיו אני אחקור אותה.
אם אנחנו מוצאים עכשיו סליימר, אנחנו יכולים לכם ליד ואז נביא מלא קרות לבור. עכשיו נוכל להרבות את זה. וואו, מה זה הפרס הזה? מה זה הפרס הזה? אני לא יודע. אני לקחת שלי על אותו. עצמך, רק הקפנו, אני לא יודע עלינו. אם אני אקפל וואו אתם ראיתם את זה? וואו וואו הוא נגזר מהרן, היה לי יותר כמה נעשה מים מה? אתם ראיתם את עכשיו זה בלי? אני אף פעם לא ראיתי דבר. קורדינטות תמיד חשוב תזכרו שאתם במיינינג תמיד תצלמו קורדינטות של המקום. יו, איך עוד עדיין בואו נסתכל נגיד הוא נחקור את החלק למעלה, זה יותר ארוך. החלק כיף, נראה לי. כי נמצא מלא דיימונד, איירון כמובן אני לא לקח עכשיו. אני אקח כבר צלומים. קצה נחבק את המים. טוב, לייק, סאבסקרייב וקומנט. יאללה ביי. סליחה. יאללה ביי.